בוקר טוב, באר אורה, חניון לילה, אנשים מתארגנים לקראת יציאה לבוקר. אחרי תפילת שחרית. עתירת בוקר ראשונה, התקלפיות. אנחנו עולים במעלה גדנה. תסתכל, תסתכל לפנים, שיראו אותך, תחייך. אני מחייך. תרגישו טוב. מאוזן לאוזן. עוזרי. איזה יופי. תחייכו, תחייכו. הנה, הראשונים כבר למעלה. הראשונים שעוד לא התחילו לעלות. חזי, יואב, סתכלו, סתכלו קצת דרך האיחור. תמשיכים לעלות למעלה גדנה. הדס, חיוך. חיוך, חיוך, מתאמצי אבל עם חיוך. פרד, מתאמצי עם חיוך. קדימה שוחטים. חבר'ה שוחטים קדמים, קדימה מעלה גדנה. מטפסים מעלה גדנה. עולים מעלה גדנה, ממשיכים. ישבנו איתם. אכלנו את המנגו הטעים שלהם. חבר'ה, אנחנו נמצאים על המנגו. קיצור, זה היה אחר שהם התקשרו לעמית ואמרו לו, ההורים שלך משוגעים. ההורים שלך רוצים לבוא. אז הוא אמר, הוא אמר להם, אתם לא יודעים שההורים שלך משוגעים. אי אפשר לעצור אותם. אז זהו. ואם אתה חושב שיצאתי מזה, בקורונה עם איזשהו חוב, לא. בהר גדנה למעלה, רואים את ביטאת. תמנה כנראה זה פה חוסר של כנראה גבים, איך הגבים שלא שחתכו בתוך הגיר.
הקטע הקניוני מעל הגבים מדרגים סולמות מאחזי יד תק, משכים כל המצוקים, הדעות. כל הגבים יבשים. אני יכול? אם כל הכבוד, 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 אם כל הכבו